אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני ימי הפורים, שאלה ימים גדולים וקדושים לעם ישראל. ובאמת שנאמר על ימי הפורים שכיפורים כפורים. כלומר, יום כיפור שהוא היום הכי גדול וקדוש בשנה, שכולם חוזרים בתשובה, שכולם מתפללים, היום הזה הוא נחשב כמו פורים. באמת אנחנו מבינים כמה יום הפורים הוא יום גדול וקדוש. באמת, אחת המצוות הכי חשובות שיש בימי הפורים זה קריאת המגילה. ואפשר לקחת לקח חשוב לכל אחד לעצמנו מקריאת המגילה, שמה נאמר שמה? בעניין המשתה שעשה אחשוורוש, כתוב, ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך. לכאורה ראיתי ששואלים, למה צריך להדגיש פה לכל העם הנמצאים בשושן? היה די לכאורה לומר, לכל העם בשושן. מה הדגש של הפסוק במילה הנמצאים? מה בא הפסוק בא להגיד לנו? אלא ראיתי שמסבירים שבאמת שהצדיקים שהם שמעו שכאשר אחשוורוש הולך לעשות משתה לכל העם, הם קמו ועזבו את שושן. ממילא מי שנשאר בשושן זה רק האנשים האחרים. ממילא רק מי שנמצא בשושן, רק לא, אני שם משתה, אבל הצדיקים, הם קמו ועזבו את העיר עוד לפני שהתחיל המשתה בכלל. ממילא זה המוסר שכל אחד צריך לקחת לעצמו. לפעמים אנחנו נמצאים, יושבים עם חברים, עם משפחה, ופתאום אחד מתחיל לדבר על ההוא, על ההיא, זה עשה ככה וזה עשה ככה. אנחנו צריכים פשוט לקום וללכת מהמקום הזה, בשביל שלא נתקשל גם בדבר הזה. ועוד לפני זה לא להכניס את עצמנו בכלל למקום כזה של ניסיונות. נזכור שתמיד שכמו שהצדיקים, שהם ידעו שהחשבו שהולך לעשות סעודה ויכול להיות בעיות מזה, הם קמו ועזבו, ככה אנחנו. אנחנו מקום שאנחנו יודעים שעלול להיות סכנה רוחנית, אנחנו צריכים לקום ואפילו לא, בכלל לא להיכנס למקום הזה. ועל ידי כך שנזכה שכל אחד יקבל לעצמו קבלה קטנה בזכות הימים הגדולים והקדושים האלה של ימי הפורים, נזכה שלכולנו יהיה חג פורים שמח.